כשאנחנו בוחרים לעשות שימוש בטפטים בחלל מסחרי, אם מדובר במסעדה או במקום שאני לא שואה בו באופן קבוע וזה לא בית, אני יכולה להיות יותר נועזת. בסופו של דבר, כל הקומפלקס עם כל הצבעוניות מרגיש מאוד מאוד הרמוני ונעים. רוב הטפטים שהשתמשנו בקירות הם היו טפטים שמכילים גם כתיפה, גם סטן. הטקסטורה והנפילה של האור יחד על הטפט יוצרים משהו מדהים. כשאני רוצה לבחור טפטים, הבחירה הראשונה שלי מאז ומתמיד הייתה גולדשטיין גלרי טפט. זו החנות מבחינתי בעלת המבחר במגוון הטפטים הרחבים ביותר שיש בשוק, כי ידעתי שהטפטים ייתנו לי את האווירה שאני מחפשת.